11 יום במעשה לשעת לילה מאוחרת. מעשה באתרוג הקדוש. אתרוג שהיו לו סגולות מיוחדות של גדילה עצמית ללא קשר למספר התומכים בו. אתרוג שטבע את המשפט לא מתנצלים. ומאז הוא באמת לא מתנצל. הוא לא מביט לאחור, הוא מתגלגל, ודורס בדרכו כל הבטחה. הוא לא מתנצל כשהוא מבטיח להקים ממשלת ימין והוא מקים ממשלת שמאל. הוא לא מתנצל כשהוא מבטיח לא ללכת עם יאיר לפיד ואז הוא הופך אותו לראש ממשלה. הוא לא מתנצל כשהוא קונה אוכל ב-25,000 שקלים בחודש על חשבון כולנו. הוא לא מתנצל כשהוא משביח את הבית שלו בעשרות מיליוני שקלים. הוא לא מתנצל כשהוא בונה ללא היתרי בנייה שיפוצים בבית שלו. ולמה הוא לא מתנצל? כי לאתרוג שלנו יש מלאכים ששומרים עליו. הנה תראו, בן כספית למשל, היום אפרופו הזמנות האוכל המוכן שעולה כמו 3 משכורות, הנה הדברים, שימו לב לדברים בסוף, בנט הוא איש נדיב. אשתו, רעייתו, אישה שקטה וצנועה, חבל שלא קיבלו החלטה אחרת. ככה הם. השיטה של המאתרגים היא השלכה על הממשל הקודם. כל מה שלא טוב בממשלה הנוכחית, זה בגלל הממשל הקודם. הנה למשל, עוד אחד מהמלאכים ששומרים על האתרוג. כך כותב עטילה שומפלבי. קמפיין השיפוצים המופרך נועד לטטא את האמת על החזירות שליוותה את בית ראש הממשלה במשך שנים. המשליחים הם לא רק אנשי תקשורת, אלא האתרוג בכבודו ובעצמו. וכך כותב האתרוג בכבודו ובעצמו. אני לא נתניהו, אנחנו מיד נראה את זה, גילתי לא שרה, ילדיי אינם יאיר. נחזור לאתרוג שלנו, אולי אפשר לקרוא לו האתרוג המשליך, מין תופעה פסיכולוגית שכזאת. לא מתנצלים, מנצלים.